איך נראה הבוקר בשביל אז בקופנגן. התעוררתם? המיטה מפנקת. זה החדר. עכשיו, אבל יותר חשוב, שאתם פותחים את הדלת. וזה מה שאתם רואים מול העיניים. זה רק אתם והים. כמובן שיש פה בריכה. שקט. תהנו בקופנגן. סיור קצר בג'וי ביץ' וילה ריזורט בקופנגן. כשאתם נכנסים, זה בעצם מה שאתם רואים. בקצה זה הים, פה זה הרויות. זה המגורים. יש פה הדלגות. ישר לכיוון הים. בעיקרון בכל וילה יש גם ארסל כזה שתוכלו להשתזף בו, סתם לשכב ולנוח. זה הווילה עם הנוף לים. פה זה הבריכה. סעות שאפשר להשתזף בהם. זה החוף הים הפרטי. בדיוק מנקים אותו, יש פה את הסאפ, זה לשימוש האישי שלכם. זהו, תהנו בקופנגן.